הכל התחיל לפני הרבה שנים בארץ טרופית רחוקה. שם בחור צעיר פגש בחורה יפהפייה שלימים תהיה אשתו. לאחר 2 ניסיונות, סוף סוף הם הצליחו ויצא לאוויר העולם יוסף מנחם מנדל בן מאיר צבי. ידיעות מרעישות, עולם המדע הוקע בתדהמה. איך מבחור גרמני ובחורה פולניה שגרים בברזיל יוצא ילד גרוזיני? מאוריסיו הקטן הסתדר נפלא עם אחיו, והם לא רבו בכלל. אפשר להגיד שמאוריסיו הקטן היה שקט, ביישן ותלמיד מצטיין, אבל זה יהיה שקר גס. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. הילד הפך לנער, ובמקום להרביץ לפייגי, הוא החל להרביץ לילדים בג'ודו. עד מהרה הוא הרביץ את דרכו לצמרת הג'ודו העולמית. טוב נו, אלוף סן פאולו, אבל זה גם מכובד. בשנת 1970 יצאה משפחת גרינשפן עם משפחת שניאק לטייל באנגרה דוס רייס. שם הבחין מאוריסיו השובב בנערת החן לשנת 1970 של ברזיל. כת היופי לשנת 2011 היא מועמדת מספר, תנחשו? נכון, 20. שושה! הלא היא תאומה. וכך הכל התחיל. היה לי חבר, מיוטיניו. תוך כדי ריקוד בדומינגרה בהברייקה, הצטלבו דרכנו. אני רוקדת עם מיוטו, ומאוריסיו עם מישהי אחרת. אנחנו נתקלים אחד בשני ואומרים, היי, ניסע ביחד לאנגרה דוס רייס, איזה כיף. ומיוטו אומר, תשמור עליה טוב, ובנסיעה מיד נכבשתי לקסמיו, חתיך, שובב, מצחיק, מלא חן, והוא קצת התלבט ביני לבין מרה. אבל אני הפעלתי את כל קסמיי הנשיים. רכבנו על סוסים ביחד, שטנו סביב האיים, צחינו, רקדנו סלואו לצלילי הביטלס, והכל כבר היסטוריה. וכמו שמאוריסיו אומר למיוטו, אני שומר עליה עד היום. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. אך אז, בשיא אהבתם, נפרדו דרכיהם. מאוריסיו החליט בצעד דרמטי לעזוב את ברזיל ולעלות לארץ ישראל. תאומה, שהרגישה בודדה, נצפתה מתרועעת עם לוזין, אריזין, מיוטין וג'ירלדו, המכונה גדי. אך לאחר שנה של תאומה החליטה לעלות גם היא לישראל. לא חלף זמן רב עד שהם החליטו להתחתן, ואת ירח הדבש שלהם הם בילו במקום שהם לא היו מעולם, ברזיל. שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה. מאוריסיו, שבישראל שונה שמו למאור,
התגייס לצבא ושירת בתור מדריך חבורות רחוב. לאחר הצבא למד מאור הצעיר להיות מורה לספורט ימי בווינגייט, ביחד עם המגה סלבים סלווה ברזילאי ואורנה אוסטפלד. ב-1977 מאור וטלמה הלכו לקולנוע, אך מכיוון שלא היו כרטיסים, מאיה נולדה לאחר 9 חודשים. זוג ההורים הצעירים ראו כי טוב, וב-1979, כתוצאה מחור בקנדון, אני נולדתי. כעבור 6 שנים, לאחר ששוב אזלו הכרטיסים לסרט יש לי חור בקנדון 2, נולדה בוניטיניה תמר. בין לבין הספיק מאור לפתוח את טומי, לסגור את טומי, לפתוח את אמיגו, לסגור את אמיגו, לקנות בית, סוסה, אופנוע ים, להתחיל לבשל, להפליג, לשחק כדורסל ועוד הרבה דברים. אבל הכי חשוב לאבא זו המשפחה שלו, שאיתה הוא אוהב לטייל, ליהנות, לפנק ולחבק ולדבר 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 ולדבר. אני לא מבין, אני מדבר או משתין? יצאנו כל המשפחה לטיולים בלתי נשכחים, לקריטים ולברזיל, חרשנו את הארץ מצפון ועד אילת, וגם זמן איכות עם אמא לא היה חסר. ברלין, ברצלונה, זנזיבר, קובה, תאילנד, קרואטיה, לונדון, סרי לנקה, איטליה ועוד. בקיצור, יודע לעשות חיים הבחור. אבא, הגעת לחצי והספקת המון. מאחלים לך שתספיק לא פחות בחצי השני. אנחנו אוהבים אותך מאוד, בדיוק כמו שאתה. מקווים שהצלחנו להראות לך היום עד כמה. מאיתנו, מאיה, איתי, תמר והעובר. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה. אם יש לי מיתרים הם מתנגנים ברטט, אם יש בי דאגה היא חשופה כמעט, אם יש בי אהבה היא תאמר בשקט, אם יש לי שורשים הם מתארחים לאט, אתה רואה כיצד פתאום עובר בירד, הרוח משנה תכופות את כיוונה, ניסינו לעזוב אבל אני יודעת, אנחנו נשארים שנה אחר שנה. בחדרים שלך השמש מסרטטת קווים ורצועות של אור על הכתלים, אני למענך כל בוקר מלקטת פרטים קטנים, שמחות קטנות של יום חולים, האם אתה
משיב, האם אתה עונה לי? אולי באוזניך עולים גם שעוניי, אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הם בפניך משתקפים פתאום פניי, האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אתה עונה לי? אולי באוזניך עולים גם שעוניי, אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הם בפניך משתקפים פתאום פניי. אם יש לי מיתרים הם מתנגנים ברטט, אם יש בי דאגה היא חשופה כמעט, אם יש בי אהבה היא תאמר בשקט, אם יש לי שורשים הם מתארחים לאט. יום החולין הזה הוא יום שיש בו חסד, ובחסדו שורות אליך נכתבות. קח את ידי עכשיו, עשני מפויסת, ביום חולין כזה דרכינו מצטלבות.